הנה, תענוג. שלום עליכם, שלום עליכם, בזכות. אקורדים באמת? כן? תודה. דעתי שאני יכול לקחת. גם הפזמון זה אותו דבר? אוקיי. הללו את אדוני מן השמיים, הללו במרומים. מה לא משהו? הללו כל מלאכיו, הללו כל צבאיו. ג'י? אדי? לזה? על השמע, תענוג. אז נעשה אותו ותעזה. הללו את אדוני מן השמיים, הללו במרומים, הללו כל מלאכיו, הללו כל צבאיו, הללו שמש וירח, הללו כל כוכבי אור, הללו שמי השמיים והמים אשר מעל השמיים. יעללו שם אדוני כי הוא ציבה ונברא הוא ויעמיד השקלט לעולם. תודה. חוק נתן ולא יעבור. יעללו את שם אדוני כי הוא ציבה ונברא הוא ויעמיד השקלט לעולם. ולא יעבור. הללויה. שלום עליכם. הללויה. אדוני מן השמיים, הללו במרומים, הללו כל מלאכיו, הללו כל צבאיו, הללו שמש וירח, כל כוכבי אור, הללו שמי השמיים והמים אשר מעל השמיים. יעללו את שם אדוני כי הוא סביבה ונבראו ויעמידם לעד לעולם. חוק נתן ולא יעבור. יעללו את שם אדוני כי הוא סביבה ונבראו ויעמידם לעד לעולם. חוק נתן ולא יעבור. הללויה, הללויה, הללויה.
מלאכיו, הללו כל צבאיו, הללו שמש וירח, הללו כל כוכבי אור, הללו שמי השמיים והמים אשר מעל השמיים. יעללו את שם אדוני, כי הוא ציווה ונבראו, יעמידם לעד לעולם, חוק נתן ולא יבוא. יעללו את שם אדוני, כי הוא ציווה ונבראו, ויעמידם לעד לעולם, חוק נתן ולא יבוא. גדול. ערב טוב ומבורך. תגידו לי אם לא שומעים מספיק מאחורה, אז נגביר. נגבירהו. אז נקדיש את הלימוד לכל מי שצריך הקדשה, כל מי שצריכה הקדשה. כל מי ששכח שהוא קדוש, בפרט לעילוי נשמת יונתן הדוק בן פנינה, סוניה בת גרשון, נפנה בת איתן. איך? רענן בן אלינואר, סבתא. איך? אסתר בת מרים. איך? יוסף בן פרל, איתו. אמרם בן אסתר. חיה בצרה. משה בן חבובה. משה בן חבובה. נשמת. שלום עליכם. זכות. אומרים שהנפטרים זה כמו החיים. זה מעורר אותך כשקוראים לך את השם. ארומה גילו את זה. הסוד הגדול הזה. פלא גדול. רפואה שלמה. הרב אלישע ולישינסקי בן בלהה ברטה. רפואה שלמה של מרים בת שרה. שמואל בן אסתר. דן בן עמון היפה ונטע בת ענת. אז שומעים בסדר, נכון? סוף טוב, הכל טוב. אם בסוף טוב, אז הכל טוב. מה שרציתי ככה לגעת הערב, גם כהכנה לחנוכה שקרב ובא,
בעניין של חנוכה והדלקת הנרות, הנרות הללו שאנו מדליקים. בעצם פלא גדול, כי אנחנו, מה שאנחנו מדליקים בחוץ זה מה שקיים בפנים. חלק מהעוצמה של חנוכה זה בעצם להזכיר לי לעומק הלב שיש בתוכי אור, כמאמר השיר כל כולי אור, ממש ככה, שיש בכל אחד ואחת פה וגם מי שלא פה אור. יש בעולם מלא אנשים ובכל בן אדם יש אור. קודם כל הידיעה הזאת היא ידיעה מופלאה מאוד. מה שרציתי לגעת בעצם הערב זה איך אנחנו בעצם זוכים לבנות תיבה לאור הזה. איך אנחנו בונים תיבה לאור הזה. האור של הנשמה שלנו מתבטא באמת שלנו. באמת. בכנות. הנשמה שלנו היא מתגלה כשאני מדבר אמת. וכשאני לא מדבר אמת אז היא נעלמת, היא מסתתרת. וזה לא שהיא לא שם. פשוט מתחבט, כי בעצם זה מה שהיא מבקשת. וזה פלא גדול. קודם כל לדעת שיש בתוכי אמת ויש בתוכי אור. אור גדול. אנחנו לא תמיד יודעים את המידע שנשמע פשוט, והוא בכלל בכלל לא פשוט, שיש בתוכנו אור, בתוך כל אחד ואחת מאיתנו. למה אני לא יודע את זה? כי לא תמיד אני חי לפי זה. לפעמים אני יכול לחיות באיזה פיצול נורא נורא גדול, שגם אם יגידו לי שיש לי אור, אני אגיד, מגניב, טוב לדעת. אבל למה זה בא לידי ביטוי, זה שיש לי אור? מה זה עוזר לי בחיים? שיש לי אור, ואני בעצם לא רואה אותו לא כשיקוף, לא כמראה, לא כמציאות, אני גם לא תמיד מרגיש אותו. ובעצם יש בקשה עמוקה לבנות תיבה לאור. בעצם האור הזה הוא נר מורכב מכלי, כוס. כשאנחנו אומרים בעצם נר, אנחנו לא מתכוונים לאור, אלא אנחנו מתכוונים לכלי שמחזיק בתוכו את האור. בעצם האור הוא יושב בתוך הנר. יש את הנר, שזה בעצם הכלי עצמו, יש בתוכו שמן ויש פתילה, ופתילה חלק ממנו בתוך השמן, חלק הוא יוצא והוא בעצם מקבל את האור. פלא גדול. ויש נשמה לכל אחד מאיתנו. יש אור בתוך כל אחד מאיתנו. והאור הזה הוא צריך מקום שיכול לשבת בתוכו. הוא צריך נר. והנר הזה הוא בעצם הלבוש, הבגדים שלנו, ההתנהגות שלנו, ההתנהלות שלנו, החשיבה שלי היא קשורה לנר. התפיסה שלי של החיים היא קשורה לנר. כל ההוויה שלי בעצם היא מבטא את הנר, ואם זה נר שהוא יכול להחזיק בתוך האור, שלום עליכם, אז יהיה שם אור. אבל אם לא, אז בעצם לא יהיה מקום לאור הזה להתיישב בתוכו. זה נקרא גם לבושין. זאת אומרת, ללמוד להלביש את האמת שלי בבגדים. זה פלא גדול. אמת, אמת כשבלי בגדים זה לא כל כך נעים. זה כמו בן אדם בלי בגדים. בן אדם לא יכול להסתובב בלי בגדים, זאת אומרת, הוא יכול. תיאורטית הוא יכול, וגם מעשית הוא יכול.
אבל בעצם המציאות כל כך מוזרה, שדווקא כשבן אדם הוא רוצה לגלות את עצמו, אז הוא אומר, אני לא רוצה בגדים, אני מוריד את הבגדים שלי, אז כל מה שאנשים ישימו לב אליו זה שהוא בלי בגדים. לא יראו את הבן אדם מאחורי הבגדים. יגידו לו, תקשיב, אני רוצה לראות אותך. בוא נראה את הבן אדם שמאחורי הבגדים. זה לא יעזור בעצם. בעצם הבגדים הם איזשהו סוג של נר שיכול לעזור לי, ויכול לא לעזור לי כשהוא לא מחובר לאור. ההתנהלות שלי היא גם סוג של נר שיכולה לעזור לי ולא לעזור לי. אני מלביש את האמת שלי בהמון מחשבות, בהמון דיבורים. ולפעמים הצורה שאני מלביש את האמת שלי היא כל כך התרחקה מהאמת, מהאור, שהיא כבר לא מלבישה אותה, היא מחבה אותה. כבר לא משקפת, זאת אומרת, הצורה שאני מראה את עצמי למציאות ותופס את המציאות ופוגש את המציאות, היא מנותקת לחלוטין מהאור הזה שנמצא בתוכי. בעצם החסד הכי גדול שאני יכול לעשות לאור הזה זה לבנות לו תיבה. שלום עליכם. נר הוא גם תיבה. לבנות לו מקום שהוא יכול פשוט מתוכו להיות, לדעת איך להיות שם בהעלמה, איך להיות שם בגילוי. כל הדברים האלה הם פלא גדול. בדור של נוח, נוח בנה תיבה, זה היה אנשים, אנשי דור המבול היו אנשים לא חסרי אור בכלל, היה להם המון אור, אבל הם היו אנשים בלי תיבה, בלי יכולת להצליח להבין איך אני מתרגם את האור הזה למציאות. פלא גדול, שלום עליכם. אז נוח הוא בנה תיבה. רבי נחמן הוא מביא שכל שמונת ימי חנוכה הם תיבה אחת גדולה, שאני יכול לרשות לעצמי להיכנס לתוכה ולגלות את האור שלי מחדש. כל נר שאני מדליק בחנוכה זה תיבה. פלא גדול. כל מילה שאני מוציא הבעל שם טוב אומר זה תיבה. ויש תיבות שאני מוציא אותן חופשי, מפזר תיבות, והן לא קשורות לאמת שלי בכלל, מה שנקרא תיבות בלי כיסוי. יש צ'ק בלי כיסוי, יש תיבה בלי כיסוי, כן. ובעל שם טוב מפרש את זה על הפסוק בוא אל התיבה, שהקדוש ברוך הוא אומר לנוח, שזו בקשה שאלוהים מבקש מכל אחד ואחת מאיתנו, תעשה טובה, בוא אל התיבה. אל תשאיר את המילים שלך ריקות, תיכנס לתוכם. תסכים להיות נוכח בתוך המילים שלך, בתוך התיבות, בתוך ההתנהלות שלך מול החיים. כי אם אני לא עושה את זה, בעצם במשך תקופה ארוכה, אני בעצם מוצא את עצמי עם המון אור שאני לא יודע איך לגשת אליו. בעצם יוצא איזה מין פער מאוד מאוד גדול בין האור שקיים בתוכי, לבין התיבות שאני מוציא כל הזמן במהלך היום יום, הכיסויים האלה. וככל שהפער הזה הולך וגדל, אני הולך ונהיה מתוסכל. אני אומר, ריבונו של עולם, מה נסגר? יש לי כל כך הרבה אור, ואין שום קשר בין התיבות שאני משחרר פה יום יום, במילים, במחשבות, בעשייה, לבין האור האלה. זה תיבות ריקות. הן עוברות במחס המילים, ופותחים אותן ורואים שהן ריקות. אין שם תוכן של השראה, של אהבה, של ביטוי של השמחה שלי, של רגשות האותנטיים שלי. זה תיבה. בוא אל התיבה. פלא גדול. ככל שבעצם הלבושים שלי הם יותר מחוברים לאור, הם יותר מתחברים לאור, אז האור שלי הוא מקבל משמעות שהיא בעצם מקבלת משמעות למעשה במציאות של החיים שלי. הבחירות שלי נהיות בחירות של אור ולא בחירות של פער. זה פלא גדול.
תגובה עברה, אדמור מקומרנה שהוא מביא על משה רבנו, שכשמשה רבנו נולד, אז אמא שלו יוכבד, היא שמה אותו בתיבה. ממש כמו התיבה הזאת של נוח. ממש ככה. והתיבה הזאת, אומר, זה היה הלבוש הקדוש שמשה רבנו קיבל באותו רגע. היא הייתה עשויה מחמר בפנים, ומזפת מבחוץ, חמר כנגד רחם שהוא יוכל להיות בתוכו, ורמח איברים שיוכלו להיות בחופשיות שמה, וזפת כדי שיהיה אותה הגנה הנכונה מבחוץ. הוא בעצם היה לבוש בלבוש שהנשמה שלו, שהאור שלו יוכל להרגיש חופשי במציאות החיים, שהאמת שלו תוכל להישמע. פלא גדול. ואז הוא היה שם ביאור עם התיבה, ואז הגיע ביטיה. ביטיה זה אותיות תיבה. ביטיה בת פרעה, פלא גדול. והיא הוציאה את משה ולקחה אותו אליה. כשהיא לקחה אותו אליה, היא נתקה אותו מהלבוש שלו הרגיל, והוא קיבל תיבה חדשה, תיבה שהיא לא קשובה לאור שלו. ומשה רבנו היה לו התמודדות של הרבה זמן עד שהוא יכל להחזיר את עצמו לתיבה שלו. אחרי כמה שנים, הרבה שנים, הוא בורח ממצרים, הוא מתנתק מהכל, הוא מגיע להר, הר חורב, האלוהים נגלה עליו בסנה, ואומר לו, של נעליך מעל רגליך. זה ההתחלה שהוא מקבל את התיבה העתיקה שהייתה לו. פלא גדול. הוא אומר לו, של נעליך מעל רגליך, בגלל שאתה מלא בהגנות. והנעל זה בעצם מרמז על ההגנות שלי. ההגנות שלי הן בעצם מחליפות את התיבות, כשאני בעצם בצורה לא מודעת, אני מתגונן כל הזמן. אני מחפש להגן על האור שלי, אבל כשאני מגן על האור שלי בצורה לא מודעת, זה יוצר התגוננות. של נעליך מהרגליך, תוריד את הנעל מהרגל, תהיה חשוף. כי המקום הזה אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. משה רבנו מבין שזה מקום שיכול לסמוך עליו, הוא מוריד את כל ההתגוננות והוא מתקרב. הקדוש ברוך הוא שואל אותו, מה זה בידך? אומר לו, מתה. כלומר, האמונות של החיים שלי שמתות אותי מצד לצד. אומר לו, תשליך את המתה הזה ארצה. תזרוק את האמונות האלה על החיים, על הכנות, כמו שמשליכים את האמת ארצה. תהיה אמיתי רגע אחד עם האמונות האלה, והמתה נהפך לנחש. פתאום משה רבנו רואה את האמונות שלו, שהמון המון המון תפיסות מבית פרעה, מביטיה, אותיות תיבה, תפיסות בעצם שהאמונה על החיים, זה הכל היה משהו נורא נורא מתעתע, זה היה נחש, והיה נוס משה. משה בורח מפני האמונה של עצמו, והקדוש ברוך הוא אומר לו, אחוז בזנבו, תתפוס את הנחש הזה, והנחש חוזר להיות מתה. ריפה את האמונות שלו בחזרה. אחרי זה אומר לו, קח את היד שלך ושים אותה על הלב, על חיכך. משה שם אותו, את היד שלו צמוד ללב, והוא מוציא את היד, והוא מגלה יד מצורעת כשלג. המון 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 רעלים שהיו בפנים, המון רעל, המון כאב, המון פצעים. אומר לו, עכשיו שאתה יודע מה ישב לך כל הזמן הזה, זה היה הלבושים שלך, תחזיר את היד ללב והיא תרפא. משה רבנו בעצם הוא גילה את התיבה שהוא קיבל מביטיה, תיבה שהיא מחליפה את הלבוש שהיה לו, והוא מגלה את הכאב שבלבוש שהיה לו, והוא מרפא את הלבוש שהיה לו. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, עכשיו כמו שריפית את עצמך, אתה יכול לרפא עם שלם. כי זה בעצם התנועה של כוח הריפוי. כשאתה מצליח לרפא משהו אצלך, אז יש מצב שאתה יכול לעזור לעוד כמה אנשים. פלא גדול. פלא גדול. איזה מסע. שלושת הצעדים האלה שמשה רבנו מקבל, הם שלושה צעדים בעצם להחזיר לעצמי את התיבה שלי למקום שלה. החלק הראשון נקרא של נעליך מעל רגליך. קודם כל, לזהות מקומות שבהם אני מוכן להסיר את ההגנות שלי,
הלא מודעות. להסכים להיות חשוף. רק אז אני יכול לבחון את המטה שלי, את האמונות שלי, את התפיסה שלי על החיים, המון המון סימני קריאה של איך אני תופס את החיים, איך בן אדם צריך להתנהג, איך החיים צריכים להתנהג, איך אישה צריכה להתנהג, איך גבר צריך להתנהג, כמה אמונות על אמונות יש בתוכי, שכשאני פתאום מסכים להשליך אותם ארצה ולהסתכל עליהם במבט החיים בכנות, אני קולט שזה חתיכת נחש, זה הנחש הקדמון, זה הנחש המתעתע, המניפולציה שבתוכי. אני מבין לשים את היד על הלב, ואני מגלה כמה רעל יושב בתוכי והצטבר בתוכי במהלך השנים, והרעל הזה הוא זה שמכתיב לי את התפיסות שלי על החיים, והרעל והתפיסות של החיים הם אלה שגרמו לי להוסיף עוד ועוד הגנות. אבל מאחורי ההגנות, מאחורי התפיסות, מאחורי הרעלים, מתחבא לו אור מאוד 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 גדול, פלא גדול. ככה מובא ברבי מקומרנה, שכשמשה רבנו זכה להירפא, אז הוא החזיר לעצמו את הלבוש הנכון לו. איזה מתנה גדולה, כשהלבוש שלי הוא תואם את האור שלי, כשהטבע שלי שאני בעצם נמצא בתוכה, היא בעצם יכולה לאפשר מקום לאור שלי שבתוכי להיות. זה מתנה מאוד מאוד גדולה, זה מתנה כל כך גדולה, שכשיש לי את הלבושים הנכונים, אני יכול אפילו לעמוד מול פרעו מלך מצרים ולהישאר עם אור, ממש ככה. אני יכול להתמודד מול אנשים הכי קשים בעולם. כשאני מזהה אנשים בלי גבולות, אנשים קשים, אנשים מרוקנים, אנשים שואבי אנרגיות, אני מבין שבסופו של דבר אני יכול להגיד מה שאני רוצה, זה גם יכול להיות נכון, אבל זה לא באמת משנה. אני מבין שבסופו של דבר עדיין לא בניתי טבע מספיק טובה. ויש לי בעצם משימת חיים לבנות טבע מבורכת, טבע שתוכל להאיר את האור שלי למשפחה שלי, לסביבה שלי, לעצמי. מתוך המקום הזה אני יכול לפעול. האור הזה הוא מתגלה באמת. והאמת הזאת זה לא אמת שאני קורא עליה בספר או שלמדתי שככה צריך לפעול. זה אמת הרבה יותר פשוטה. זה המקום שממנו הקול שלי יוצא, שהדיבור שלי יוצא. אתה יכול לזהות כשאתה מדבר אמת מול בן אדם, כי אתה פשוט מרגיש אמיתי לידו. ואתה יכול לזהות כשאתה לא מדבר אמת מול בן אדם, כי אתה פשוט מרגיש לא אמיתי לידו. זה מין עניין כזה. האמת שלי, כשאני מסכים לפגוש אותה פנים אל פנים, אז פתאום היא מגלה לי המון דברים על עצמי. מגלה לי המון דברים על החיים. פתאום אני מצליח להגיע להר הזה שמשה רבנו היה. אני משיל את כל ההגנות שיש לי. אני מצליח לגעת באיזה רגע של אמת. אני אולי בוכה, או צוחק, או שמח. אני כנה. ואז פתאום אני פוגש את הבן אדם הראשון ברחוב, איזה חבר מהיום יום, או חבר מכיתה ג' או מכיתה ד', ופתאום האמת הזאת בורחת. בורחת, כאילו היא לא הייתה, כאילו לא בניתי איתה שום דבר. נעלמה לחלוטין. איפה אני עכשיו מוצא את האמת שלי? איך אני מדבר עם הבן אדם הזה אמת? יש לי בעצם את הבקשה הפנימית הזאת שהאמת, האמת שלי, הכנות שלי, היא תהיה כל כך שמה שהיא תוכל להיות בביטוי מול כל העולם, ממש ככה. כשהאמת שלך נמצאת במקום שלה, כשיש לה את הכלי שלה, את הלבוש שלה, את הטבע שלה, אז הפחד מסתלק, הפחד מהאנשים מסתלק. זה פלא גדול להצליח לבנות את הטבע הזאת. זה פלא מאוד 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 גדול, בגלל שזה מאפשר לי, זה מאפשר לי בעצם לאמת הזאת להיות שמה. הלבוש, ככה הוא נקרא בשפת המקובלים, הוא נקרא חשמל. חשמל, אותיות חשמל, כוונה שותק ומדבר.
לעתים חש ולעתים מל. למה זה נקרא הלבוש? אחד מהטעמים, בגלל שאם אתה רוצה לגלות את האמת שלך נכון, אתה צריך לדעת מתי לדבר ומתי לשתוק. פלא גדול. לא תמיד כשאני אומר את האמת, מה? נכון, גם זה גם מרגיש, נכון, גם חש. וגם מל זה גם חותך. נכון מאוד. חש. נכון, זה לא רק שותק. זה גם יודע על השותק אקטיבי, מה שנקרא. נכון. כי כשאני אומר את האמת שלי כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, זה גם לא נר. זה לא נר טוב. זה קצר בחשמל. בן אדם אומר לי דעתו, ואני אומר לו דעתי. ואז נהיה שם הורדת ידיים מטורפת, ואז אני מגלה שאני לא כך טוב בהורדת ידיים. אני יוצא חבול וכאוב, ואמרתי את האמת, אבל יצאתי כל כך עייף, כל כך מרוקן. אם יצאתי כל כך עייף וכל כך מרוקן, אז כנראה שזאת לא הטבע הנכונה. זאת לא בחרתי בטבע הנכונה. לא בחרתי במילים הנכונות. חש מל. לעתים חש, לעתים מל. לעתים אני מעיז באמת להיות שם בהקשבה, בשתיקה. ולעתים אני מעיז להגיד את הדיבור ולבקוע בו את כל האוויר. הרבה דינמיקות, הרבה מציאויות שאני פוגש במהלך החיים שלי, אני יכול לזהות שאם אני אכנס למקום הזה עכשיו, יש שם המון המון דרמה בתוך הדבר הזה. אם אני אגיד את האמת שלי עכשיו במציאות הזאת והזאת, תהיה שם המון דרמה. ואז יוצא שהאמת שאני אומר היא בכלל לא אמיתית. היא הביאה הרבה שקר, היא הביאה הוצאת אנרגיה, היא הביאה בזבוז כוחות, ובסופו של דבר לא שכנעה אף אחד, והיא לא נתנה ביטוי נכון לנוכחות שלי. היא סתם יצרה מריבה. אז האמת הזאת, קודם כל אני מבקש להתחיל לגלות אותה, להתחיל להאיר אותה בשבילי, בתוכי. ואז אני מבקש ליצור תיבה מסוימת שתאפשר מקום של ריפוי לאמת הזאת, ואחרי זה אני מבקש לראות איך אני מביא את האמת שלי מול העולם, מול האנשים, מול חברים שלי, מול המשפחה שלי, מול כל מיני דמויות שאני פוגש ביום יום, שאני מזהה שאני לא מדבר איתם עם תיבה נכונה. הדיבור שם הוא לא מכוון. או שבעצם האמת שלי נשרפת שם ויוצאת לידי בזבוז, או שפשוט היא נכבאת ואני לא מגלה את עצמי בהמון המון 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 מובנים. פשוט הדיבור האמיתי שלי פשוט לא מתגלה שם בהמון המון מובנים. כשאני מדליק נרות בחנוכה אני מברך להדליק נר. להדליק זה בעצם החלק שאני מביא את האור, והנר זה החלק שאני מביא את האישיות שלי שהיא תוכל להחזיק את הנר. חנוכה, להדליק נר של חנוכה, או יש כאלה שמברכים להדליק נר חנוכה, זה בעצם היכולת שלי לחבר את האור עם הנר. כי נר מצווה ותורה אור. בכל אחד מאיתנו יש תורה. יש תורה עמוקה. וכל אחת מאיתנו יש תורה עמוקה. התורה שלנו העמוקה היא מתבטא באמת שלנו. אם אתה רוצה לגלות את התורה שלך, אם את רוצה לגלות את התורה שלך, הדרך לגלות את התורה שלך זה להיחשף לכנות שלך. הכנות שלי, כשאני מגלה אותה, אני קודם כל מגלה כמה פחד נמצא שם מבחוץ. פחד ממה יחשבו עליי, ממה יגידו עליי. פחד מהצורה שאני חושב, מלאן המחשבות שלי לוקחות אותי, למה יהיה איתי אם אני אחשוב חופשי. כי נר מצווה ותורה אור. הנר הוא נקרא המצווה, שזה בעצם העשייה שלי, והתורה זה האור שאני מביא. אני מבקש שהעולם של העשייה שלי יהיה מחובר לאור שאני מביא. להדליק נר חנוכה בעצם יוצר חניכה חדשה לחיבור הזה בין האור לבין המציאות של החיים שלי.
כתוב בשולחן ערוך שצריך מאוד להיזהר בנרות חנוכה. הבעל שם טוב מפרש את זה שלהיזהר זה מלשון זוהר הרקיע. לשון זוהר. זאת אומרת לקבל את האור של הנרות. ככל שאני נזהר בנר יותר, אני בעצם יושב שם ואני מסכים לנר הזה להזכיר לי מי אני באמת. מי אני באמת. מה הכוחות שלי באמת. אני מגלה שבהמון סיטואציות בחיים הנר שלי כבוי. כמה אנשים מכירים אותי עם נר כבוי. איזה כאב זה שאני מכיר אנשים שמעולם לא ראו את הנר שלי דולק, את האור שנמצא בתוכי דולק. איזה כאב זה שאיש ואישה שחיים ביחד מעולם לא פגשו את האור אחד של השני. פשוט לא קרה. כמה זה כואב. וכמה ריפוי, כמה קתרזיס, כמה אושר יש כשאני מעיז סוף סוף להביא את הנר הזה לידי ביטוי עם המשפחה שלי. לדבר אמת עם המשפחה שלי זה דבר מופלא. זה דבר מופלא. לדבר אמת בזוגיות זה דבר מופלא. מה מחליף את האמת בזוגיות? מאבקי כוח, הגנות, פחדים. זה המון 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 נושאים לשיחה. אם אני רק מתעסק בפחדים שלי, זה נושא שאני יכול להעביר את הזוגיות שלמה רק לדבר על הפחדים שלי, כל הזוגיות. או מאבקי כוח. אני יכול בעצם יום יום להתעורר ולחשוב כמה בן אדם שלידי הוא לא תואם את הבן אדם שהייתי רוצה שהוא יהיה. או את הבן אדם שאני חושב שצריך שיהיה. יוצא לי מדי פעם להעביר שיחות לחיילים קדושים. איזה מתנה זה להעביר שיחות לחיילים. פלא גדול, ממש. הצבא זה בערך אחד מהתקופות בחיים שבן אדם הוא במשך 3 שנים או כמה זמן שהוא משרת. אם הוא היה רב סרן כמוני, אז יותר סתם. לא זכיתי להיות רב סרן. כן, עוד לא זכיתי להיות רב סרן, אבל אולי. אולי יום אחד בגלגול הבא. אבל... אז זה תקוף... מה? כולם שמים אותו לבוש. כולם שמים אותם לבושים, בדיוק. אולי זה מה שמאפשר. תודה רבה, טוב לראות אותך. תודה רבה, רוצה לשמור אותך. חג שמח. אז בעצם בצבא זו תקופה מאוד מאוד ארוכה שבן אדם נמצא ממש בשל נעליך מעל רגליך. ממש יכול לפגוש את הכאב שלו ואת הגעגוע שלו. אז דיברתי איתם, היום הייתה לי שיחה על החיילים, דיברתי איתם דיבור לא כל כך פשוט, אבל עם כוונה טובה. מה זה בוקר טוב? הזכרתי להם כי יצא לי בצבא שיר שנקרא בוקר טוב, דווקא בצבא. אז בוקר טוב זה בוקר שאתה, שאף אחד לא מאיר אותך, זה בוקר טוב. אף אחד, דקיצה טבעית. אתה אומר את זה לחיילים, זה חצי מצחיק אותם, חצי מתחיל לעצבן אותם. ובוקר טוב זה שאתה ניגש לארון ואתה אומר, טוב, מעין מה אני אלבש היום. או עם איזה אנשים בא לי להסתובב בבוקר. כל הדברים האלה בעצם, אלה בוקר טוב, כן. כן, ואז אני בעצם מגלה בוקר בוקר, אני קם ממורמר על זה שאני חי בבקרים לא טובים. בעצם הידיעה שלי מה זה בוקר טוב היא זאת שדופקת לי את החיים יום יום. כי משהו שמה, בעצם באיך אני מלביש את המושג שנקרא טוב, הוא שגוי. אם בעצם המידע הזה שבוקר טוב זה זה, וזה בעצם גורם לי להתמרמר כל בוקר, אז כנראה שהמידע הזה הוא לא נכון. כנראה שבוקר טוב יכול להגיע רק ברגע שאני אפסיק להיאבק עם הבקרים שלי. להחליט איך בוקר צריך להיראות. פלא גדול. ברגע שאני אתחיל ללמוד איך הבקרים שלי נראים. כנראה שזוגיות תפסיק להיות עם מאבקי כוח ברגע שאני אפסיק להיאבק בבן אדם שנמצא לידי. שאני כל הזמן אומר לו איך הוא אמור להתנהג. איך הוא אמור להיות. איך גבר צריך להיות, איך אישה צריכה להיות. אז
בעצם הכוח הזה ש... הכוח הזה שאני מצליח לגעת באור שנמצא בתוכי, אני אומר, הדבר היחיד שאני יודע זה שיש בתוכי אמת מאוד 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 גדולה, ואני רוצה להיות בקשר איתה. ועוד דבר אני יודע, שיש מצב גדול שהצורה שלי להלביש את האמת הזאת היא לא לגמרי מכוונת. יש לי בקשה עמוקה להלביש את האמת הזאת בבגדים שמתאימים לאמת, להלביש את האור שלי בטבעה נכונה, בנרות טובים. כתוב שכשתינוק נמצא ברחם אמו, אז הוא רואה מלאך עומד על גביו ונר דלוק על ראשו, והוא רואה מסוף העולם ועד סופו. העוצמה של התינוק זה שהוא יכול לראות את עצמו עם הנר שלו. זאת אומרת, הוא מצליח לראות את האישיות שלו ואת האור של הנשמה שלו מחוברים בהרמוניה. כשאני רואה את הפער בין האישיות שלי לבין הנשמה שלי, אני רואה את הפער הגדול, אני אומר, אני מלא בטוב, אבל שום כוח מהטוב הזה לא בא לידי ביטוי ביום יום שלי. שום אותנטיות לא באה לידי ביטוי מהטוב שלי. ואז אני אומר לעצמי, למה? למה? כי בן אדם צריך להתפרנס עם משהו. כי בן אדם צריך ללמוד משהו. כל המידע הזה הוא בעצם חלק ממה שהלביש לי את האור שבתוכי, למקום שמבקש לפענח מחדש את המושגי היסוד שאני חי לפיהם. את המידע שמכתיב לי את החיים שלי, את היום יום שלי. כשאני מדליק נרות חנוכה, אני מברך הנרות הללו שאנחנו מדליקים אחרי הברכה, אין לנו רשות להשתמש בהן אלא לראותם בלבד. לרגע אחד אני מעיז לגעת באמת שלי, לא למטרה פרקטית, לא בשביל להשתמש בה, אלא רק לראות אותה. אני רק רוצה לראות אותך. איזה מתנה זה שבן אדם מסכים לראות אותך לא בשביל להשתמש, רק כדי לראות. הרגע הזה שאני מסכים לראות בן אדם מתוך מקום שאני לא רוצה לנצל אותו, להשתמש, אלא רק לראות, זה רגע שאני מעיז לפגוש שם אמת. הרגע שאני לא מפחד מפגיעה מהבן אדם שלידי, זה רגע שאני יכול לגלות את האור שלי. זה רגע שאני מרשה לעצמי להוריד את הנעליים, של נעליך מעל רגליך. זה רגע מאוד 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 קדוש. כי הרבה פעמים אני מפחד, כי אני אומר, הרגע הזה שאני אגלה מי אני, ליסה, מה נשמע? שמע, הגעת בדיוק בזמן. הרגע הזה שאני אגלה מי אני, זה רגע שהוא קשה, בגלל שזה רגע שיכול לגרום לדרכנו להיפרד, אם אני אגלה מי אני. כי אני יודע שמה שמחזיק את הקשר הזה, זה שקר. כמה קשרים אני מזהה שמה שמחזיק אותם, זה שקרים. זה כואב, אבל זה אמיתי. אני יכול לזהות ששקר מחזיק את הקשר. מול האחים שלי. מול החברים שלי. אני יכול לגלות שאני בזוגיות הרבה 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 זמן, ומה שמחזיק את הקשר הזה זה שקר. זה החוסר כנות שלי. זה בעצם התיבות שהן לא מגלות מי אני. אבל ברגע שאני אתחיל לשים לעצמי תיבות שמגלות מי אני, יש מצב שהיא תלך, יש מצב שהוא ילך. יש מצב שיש שם חתיכת דרמה מטורפת. ממש דרמה. אני מפחד מזה פחד מוות, אני לא הולך לגלות מי אני. No way, אין מצב. אין מצב שאני מגלה מי אני, כי אני יודע שברגע שאני אגלה מי אני, השקר הזה יתפוצץ, וכשהשקר יתפוצץ, אני אגלה שאני מצורע כשלג כמו משה רבנו. אבל משה רבנו נכנס למקום הכי מפחיד. הקדוש ברוך הוא אמר, נתן לו להתמודד עם הצרעת שבתוכו, עם הרעל שבתוכו, עם הנחש שבתוכו, כדי להביא גאולה. רק כשאני מעיד, שאני יודע שברגע שאני אתחיל לדבר דיבורים של אמת, הנחש יגיע. אני אגלה את המניפולציה שנמצאת בתוך החיים שלי בכל מיני סיטואציות לא נעימות, אבל אני לפחות אגלה אותם. הם בהתחלה הבהילו אותי פחד מוות,
אני אגלה כמה רעלים נכנסו לי בתוך הלב מההורים שלי, מהאנשים שגדלתי איתם, כמה רעלים, כמה הקטנות, כמה דיבורים מצמצמים, אברהם הצדיק, שלום עליך, כמה דיבורים מצמצמים ומכאיבים חדרו לי לתוך הלב, וכשאני שם את היד על הלב, אני רואה כמה היא נפגעת, כמה אני פגוע, כמה צרעת יש שם, כמה כאב יש שם, כמה רעל יש שם. רק התעוזה שלי לגלות כמה רעל נמצא בתוכי יכולה לתת לי להירפא. רק התעוזה לגלות כמה רעל נמצא בזוגיות הזאת יכולה לתת לזוגיות הזאת להירפא. רק התעוזה לגלות כמה רעל נמצא בקשרים מסוימים שיש לי בחיים יכול לתת להם את הלגיטימציה להירפא. אבל כמה יהיה לי עוד כוח להחזיק קשר שהוא עובד על שקר? כמה? זה מתיש. זה מתיש ואף אחד לא משלם לך על זה. זה פשוט מתיש. אתה פוגש בן אדם באופן קבוע ואתה סובל ואף אחד לא משלם לך על זה. אתה אומר, רגע, יש פה איזה משהו. יש פה איזה בעיה. אז מה קורה עם הדבר הזה? מה הקאץ'? למה אני עושה את זה כל כך הרבה זמן? כי אני מפחד. כי אני יודע שברגע שאני אשנה את הסדר של החיבור הזה, ברגע שאני אביא את הממד הזה שנקרא אמת, ברגע שאני אדליק נר חנוכה, אז הולך להיות פה בלגן מטורף. משה רבנו כשהוא מגיע לפרעו, אז לבני ישראל הם מתחילים לכעוס עליו, אומרים לו, תגיד, מה אתה עושה? אתה לא נורמלי, אתה הורג אותנו, האמת שלך היא עושה מלא נזקים. ומשה רבנו, כמנהגם של הרופאים הסינים הקדושים, אומר להם, זה ריאקציה. ככה זה כשאתה מביא אמת ומיד מציף את כל הדברים, אין מה לעשות. אבל משה רבנו לא נבהל, בגלל שהוא ידע שכמו שהוא שם את היד שלו והוא גילה צרעת, הצרעת הזאת לא באה משום מקום, היא לא באה מאלוהים, היא באה מתוך הגוף. אז כך הוא יודע שהוא גם יוכל לרפא אותה. שלום עליך אחי, פלא גדול. איזה מתנה גדולה זה להיפרד מקשרים שקריים, מתיבות ריקות, מתיבות שהן כבר לא רלוונטיות, ממילים שהן כבר לא רלוונטיים. איזה מתנה עצומה זה להלביש את האמת שלי בלבושים של חשמל, שסוף סוף עובר שם חשמל, שיש שם הזרמת חיים. כי בלי חשמל, כשיש הפסקת חשמל מה שנקרא, אז הקומרנה אומר שכשיש הפסקת חשמל אז יש קליפה, ככה זה. כשיש הפסקה של הלבוש אז יש קליפה, והקליפה הזאת זה כל מיני הגנות שאני למדתי לפתח לעצמי, והן מלוות אותי יום יום, שעה שעה, ואני מגלה שההגנות האלה כל כך חזקות שהן כבר מכתיבות חיים. שכחתי בכלל שיש בתוכי נר, שכחתי בכלל שיש בתוכי אור. זה נראה לי כמו איזה קלישאה כזאת, שיש מושג שיש בתוכי אור, יש בתוכי תורה, יש בתוכי תורה בלי שפתחתי ספר מעולם. אם יש בתוכי אמת, יש בתוכי תורה. תורה היא נקראת תורת אמת, וכל מי שרוצה לגעת בה צריך לגעת בנקודת האמת שלו. פלא גדול, פלא גדול. ותש לכם את ארצה. אני בוחן את החיים שלי כשאני בעצם מוכן לקחת את דיבורי האמת ולא להשאיר אותם כאידיאולוגיה או דברים כאילו של איך העולם צריך להיראות. זאת לא האמת שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים אמת שנוגעת באדמה, הדיבור שלי האמיתי. רק אז אני מצליח לגלות אור. זה מעשה שסיפרה לי אותו אשתי היקרה, כמובן, על רבי זאב וולף קיציס, שהוא היה
קשור לבעל שם טוב, והיה תלמידו של הבעל שם טוב. ורבי זאב, הוא היה אוהב שכל אחד מהתלמידים שלו יכול להגיע אליו ולשבת על שולחנו מתי שהוא רוצה. תלמידים היו מגיעים כל אחד בזמן שנוח לו, והוא היה סועד את הסעודות שלו, וכל סעודה הבית שלו היה בית פתוח כזה, הם היו באים יושבים, אבל היה שם אנרגיה כנראה קצת מלחיצה לפי הסיפורים. זאת אומרת, היה שם אנרגיה שלכנו מארצות אשכנז הקדושה, שזו תחושה של אור יקרות וכיפאון, מה שנקרא. שככה לא מדברים יותר מדי, ושומעים כזה את הקולות של המזלג והסכין, מתנגשים זה וזה. ומדי פעם מישהו מבקש, אפשר את המלח, וחוזרים לשקט כזה, ככה. וגם החסידים של רבי זאב היו חסידים מאופקים כאלה, ומאוד מאוד עם דרך ארץ מאוד רצינית. והיה ככה שתיקות שלמות בתוך הסעודה. שלום עליכם. שתיקות שלמות בתוך הסעודה אצל רבי זאב. אז יום אחד מגיע לבית של רבי זאב איזה בן אדם אחד, החסידים מכירים אותו, והוא בן אדם שאין לו כל כך דרך, הוא לא בעניין הזה בכלל, זאת אומרת הוא לגמרי לא בכיוון של החסידים, והוא ממש בכיוון בפני עצמו, אבל בכל זאת כל מי שרוצה לשבת ליד השולחן של רבי זאב, ככה הרבי הורה, צריך לאפשר לו, כי כל אחד הוא אור, אין לך בן אדם בלי תורה, אין כזה דבר. אז הוא יושב שם עם האור שלו, וכל החסידים ככה זזים הצידה לאפשר לו מקום, והוא יושב, אין לו כל כך דרך ארץ, ובטח שלא דרך ארץ בסטנדרטים של החסידים של רבי זאב, והוא שולף מהכיס של הבגד שלו צנון כזה גדול, והוא שם לעצמו מטפחת, והוא לוקח את הצנון ומתחיל לחתוך אותו, וחותך את הצנון, ויש שם שקט טוטלי, כי עדיין לא הביאו אף מנה, אבל הוא לוקח את הצנון ומתחיל לפרוס אותו ברעש, אבל איכשהו הסכין שלו עושה הרבה יותר רעש משל שאר האנשים, והוא משפריץ עליו מעט לימון, מוציא מהכיס שלו קצת לימון, משפריץ עליו, והוא לוקח את הצנון ומתחיל לאכול אותו. כולם בשקט, ורק שומעים את הלעיסות של האיש הזה. פלא גדול, פלא גדול. הסיפורים שאשתי מספרת לי, זה פלא איך היא מוצאת אותם. זה לא יאומן. בקיצור, הוא אוכל שם צנון ועוד צנון, מתחיל לאכול שם, מוציא עוד צנונים מהבגד שלו, והחסידים כבר מתחילים להיגנב, אבל להיגנב במיוט, מה שנקרא, כי הם לא מדברים, אז הם מתחילים לסמן לו, ככה עם כזה שפתיים גדול, כאילו אתה נורמלי? אתה עושה. אבל הם לא אומרים לו את זה בכל, כי זה אנשים מאוד מאוד מאופקים, ומאוד מכניסים את הרגשות שלהם פנימה, והם מנסים, הם צועקים עליו בלי ווליום. מכירים אנשים שצועקים בלי ווליום, זה בעצם אתה לא מתבייש איזה זללן אתה, ואתה לא מחכה למנה שיש אצל הרבי, ואתה עושה פה המון רעש עם הלעיסות שלך, שומעים אותך עד יריחו עם הלעיסות שלך, ואי אפשר לסבול את זה, זה פשוט בלתי נסבל, אתה פשוט, אתה אוכל עם פה פתוח, וזה חוויה לא נעימה. אתה עושה המון רעש, כל זה בעצם בפנטומימה, בלי מילה, אבל עם המון, כל דממה דקה כזה, שיוצא מבין הרבה הבעות פנים של שפתיים. והם דיברו בשקט גדול, אבל רבי זאב שמע, בכל זאת, רגיש. ואז רבי זאב אמר, אתם יודעים מה היה הכי בא לי בעולם לאכול עכשיו? צנון טוב. איזה צנון טוב היה ממש יכול לשמח אותי. פלא גדול. אז האיש הזה קם, אמר לו, כבוד הרב, חתכתי צנון גם לי, גם לך. אמר לו, תביא. הביא, שניהם אכלו ביחד בקול גדול. פלא גדול. והחסידים למדו משהו חדש בחיים שלהם, שאין לך בן אדם בלי אור.
פלא גדול. ולפעמים הבן אדם הזה שהוא מביא איתו את הדיסהרמוניה הצורמת, הוא לפעמים בדיוק זה שמחובר לאור שלו, מחובר לטבע שלו, מחובר לנר שלו. יש לנו בקשה גדולה שאת הנרות הללו שאנו מדליקים, אין לנו רשות להשתמש בהם, זה הנרות הללו שאנחנו מדליקים בתוכנו. האמת הזאת שנמצאת בתוך כל אחד ואחת מאיתנו, אין לנו רשות להשתמש בה, אבל יש לנו רשות שהיא תנחה לנו את הדרך, שהיא תאיר לנו את הדרך למצוא נר שיתאים לאור הזה. לבקשה עמוקה לבנות לעצמנו את החיים של עצמנו לפי האור שלנו. לא לנסות להכניס את האור שלנו לתיבות שהן לא מתאימות, זה פשוט חוויה כואבת. זה חוויה שיכולה להיות חוויה פוגענית. כשאני מצליח להיות בהקשבה לאמת שבתוכי ואני אומר, טוב, זה יכול לקחת לי כמה זמן, זה יכול לקחת לי חיים שלמים, אבל אני הולך לבנות תיבה לאור הזה. אז אני מבין שכשהתיבה הזאת, ככל שהיא תהיה יותר שלמה, האור שלי הוא יהיה אור מוגן, הוא יהיה אור שמח, הוא יהיה אור טוב, אור שבאמת לא מפחד, לא מפחד מאנשים שונים, לא מפחד מאנשים קשים, לא מפחד מאנשים חסרי גבול, מאנשים בולעניים. פשוט נמצא שם, יודע להיות שם, יודע לשתוק כשהוא צריך, יודע לדבר כשהוא צריך, יודע להביא את עצמו בצורה מבורכת. בקשה מאוד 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 עמוקה. לבנות בכל אחד מימי חנוכה נר חדש, תיבה חדשה, להוסיף עוד תיבה לעוד מידה שבתוכי, שדרכה יכול להתגלות אור. יהי רצון שהכנות והאמת תנחה אותנו ותדריך אותנו ותהיה לנו למצפן לבנות את מערכות היחסים שלנו מחדש בצורה בונה. תחרר ואפלות לה ככנפיים נשר בשמיים. מליבי בוקע זמר אך כמיים, מסתחרר ואפלות ככנפיים נשר בשמיים. Charlie B. Westphal, Charlie B. Medema, Netair Napshi, Bishlil Vaseda, Shirata Shelim Ateva. Charlie B. Westphal, Charlie B. Medema, Netair Napshi, Bishlil Vaseda. שירתה של אמא טבע מליבי בוקע זמר אך כמיים, מסתחרר ואף לא כנפיים נשר בשמיים. מליבי בוקע זמר אך כמיים, מסתחרר ואף לא קל כפיים נשר בשמיים. שר ליבי בצחור, שר ליבי בדמע, מתאר נפשי בכליל בטבע, שירתה של אמא טבע. שר ליבי בשחור, שר ליבי בדמע, מתאר נפשי בשביל בצבע, שירתה של אמא טבע. שירו נא חי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע חלף אחת, שירו נא ביחד, שירו
אחיותיי, שירו נא ביחד את אבי בגיח, חלף הפחד, שירו נא ביחד. שירו אחיותיי ביחד את אבי בגיח, חלף הפחד, שירו נא ביחד. ליבי בוקע ומרח שמיים מתחרר באמו, קל שפיים נשר בשמיים. ליבי בוקע ומרח שמיים מתחרר באמו, על שפיים נשר בשמיים. שר לי בי בצחוק, שר לי בי בדמע, מתאר נפשי בשביל הטבע, שירת השכלים הטבע. שר לי בי בצחוק, שר לי בי בדמע, מתאר נפשי, שלום עליכם, שליל בטבע, שירתה שלי מטבע. שר לי בי בצחוק, מתאר נפשי בצליל בצבע, שירתה שלי מטבע. שירותי חי ביחד את אבי הגיע, חלף הפחד, שירותה ביחד. שירו אחיותיי, ביחד את אבי הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד. שירו נא אחד, שירו נא ביחד את אבי הגיע, חלף הפחד. תודה לליבה. השיעור בהשתתפות של 20 שקלים, יש כערה בכניסה ואפשר גם להעביר אותה. כל יום שני אנחנו פה, אנחנו לא חונים ברחוב הזה, אנחנו לא חונים ברחוב הדפנה או במקום אחר, זה ממש חשוב.